צלקות יכולות להפריע מאוד למטופל, הן מבחינת מראה הצלקת, המרקם ותחושת גרד נלווית. אין אפשרות לשלוט בצלקות לחלוטין, וגם לא ניתן לחזות את התוצאה הסופית שלהן. אולם כיום, בזכות טכנולוגיות לייזר מתקדמות, ניתן לנסות ולשפר את מראה הצלקת ולהקטין את התופעות הנלוות אליה. כל המידע על טיפול בלייזר בצלקות בסרטון הבא. אולי אחד הדברים שלימדו אותי כפלסטיקאי זה שלא ניתן לצפות את איכות הצלקות לאחר חתך, לאחר ניתוח או אפילו לאחר פציעה והחלמה. יש המון פקטורים שגורמים או משנים את הריפוי של הצלקת. צלקות בזמן האחרון יש קצת שינוי בגישה של הטיפולים. אנחנו יודעים היום שככל שיותר טיפולים או צורות טיפול שמשולבות ביחד נותנות בעצם החלמה טובה יותר. בתחילת דרכי לימדו אותי שלא ניתן ולא רצוי לטפל בצלקות בתחילת דרכן, אלא אחרי שנה או שנתיים שהצלקות נעשות מה שבעינינו נקרא קרות שהן לא פעילות יותר. פעילות של צלקת נמדדת באדמומיות שלה, בגירוי, בנטייה בעצם ליצור גרד או בכלל להציק, כאשר לרוב אכן לאחר שנתיים הן בעצם שוכחות או מתקררות. היום אנחנו יודעים שטיפולים שעשינו בעבר הם עדיין יעילים, כמו חבישות לחץ, יריות סיליקון, הזרקות סטרואידים ואפילו כימותרפיה מקומית כמו 5FU, או קרינה במקרים קשים, או אפילו הקפאה של הצלקת. לאחרונה הוכנסה בעצם טכנולוגיה חדשה, אולי גם ישנה, גאווה ישראלית, שזה בעצם ייצור של לייזר. בצלקת לרוב אנחנו רוצים לשנות את מרקם העור, את האדמומיות, אולי להקל בגרד ולגרום בעצם לצלקת להיות רכה יותר, נמוכה יותר, פחות בולטת ופחות מעוותת. לרוב צלקות שמעוותות או נראות בעצם או מגבילות בתפקוד הן צלקות היפרטרופיות או קלואידים, זה נטייה בעצם של הגוף לייצר אובר צלקת או ריפוי יתר של הצלקת. הלייזרים יכולים להיות מכוונים בכמה צורות. שלושת הלייזרים השכיחים ביותר לשימוש בצלקות זה לייזר CO2, לא רגיל אלא פיקסל, פרקשנל, באורך גל של 10-600. הלייזר הזה מייצר בעצם מיקרו חורים שגורמים בעצם למרכיב של הצלקת להשתנות. הוא מביא לגירוי מחודש גם אם הצלקת ישנה, ונבנה שם קולגן חדש שמייצר בעצם איכות אחרת של הלייזר. לייזרים אחרים זה ה-Dye Pulse Laser וכן ה-Q-Switch Laser, שגם שניהם יכולים בעצם להקל, אם זה באדמומיות, בגירוי או בכל מאפייני הדלקת, עוד פעם של אודם, גרד וכו'. זאת אומרת, רק שילוב נכון בידיים מקצועיות עם הלייזר שיותאם ספציפית לאותה צלקת, אנחנו יכולים בעצם להשיג שיפור במראה, מרקם ואפילו תכונות הצלקת. שילוב נכון של כל הטכנולוגיות הישנות ושל הלייזר היום בעצם יכולים להביא אותנו לשיפור גם במראה וגם בתפקוד של אותו חולה, אותו נפגע או של אותה צלקת בכלל.